שלום וברוכים הבאים, אהלן, מה העניינים? תודה שבאתם. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, זה לא מובן מאליו בינינו. ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ארז תדמור, רבותיי! טוב, טוב. מה קורה, ארז? בסדר גמור. כן? כן. כל טוב? נהנה מלפיד בטוויטר, עוד מעט נדבר על זה. נדבר גם על זה. יותם זימרי, המכונה זימרוש! ערב טוב. מה קורה? יופי. כל טוב? מעולה. גל שני, גל שני. אני רק בודק שאתם בסדר לפני שאנחנו מתחילים, לא רוצה שאחרי זה יהיו לי עניינים, בעיות רפואיות וזה, הייתם בבידוד, כי עידית סילמן הייתה צריכה להיות פה הערב, הממה, היא נכנסה לבידוד. נכנסה לבידוד, כן. מי הימני מחליף שלה? אז הבאנו את אבי גרינצייג. מה קורה? דבש. מה קורה? מה נשמע? אני מקווה שאני אמנה את מקומה בנאמנות. אני גם לא כל כך סגור על זה אם היא שייכת לאופוזיציה או לקואליציה, אבל אני אנסה. היא באופוזיציה, היא באופוזיציה. אגב, הוא התראיין אצלנו פעם בתוכנית אבי גרינצייג, פשוט התבלבלנו. רצינו להעלות את אבישי, אבל זה היה קטע חמוד, כן. מעולה. ובפינת השמאלני המוכה והעמוקה, קבלו את האחד והיחיד, ג'וש בריינר, המכונה יהושע. מה נשמע? ערב טוב, בסדר, עייף מאוד. למה אתה עייף כל כך? כי הייתי בבית משפט עד איזה שלוש בלילה עם אמיר אסכל. ברח מהמעצר. איזה אסון, איזה נורא. עצרו שמאלנים. נפלה הטרת ראשנו. משהו נורא. לא ציפיתי להתנהגות אחרת ממך. אנחנו תכף בטח נדבר על זה. נדבר על זה, נדבר. אירוע דרמטי מאוד. בבקשה. אני הצעתי להפסיק לעצור אשכנזים מעל גיל 60 עם דרגת תת-אלוף ומעלה. תאכלו את הלב. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו יאללה נתחיל. אזרחים ישרי דרך נעצרים על זה שהפגנו, או במקרה שלי, על זה שההפגנה לא עמדה בתנאים שהייתה אמורת לעבוד. זה אבסורד ממדרגה ראשונה. איש לא ימנע מאיתנו להפגין בכל מקום, כל עוד אנחנו עושים את זה במגבלות. בראבו! חברים, לטעמי, המדינה רוויה בידי דלק. ואם המעצר שלנו הוא הצית אותם, אז זה היה שווה? לא מבין איך עושים את זה. ממשיכים לעצור פה אשכנזים, מעל גיל 60, עם פנסיה תקציבית. חייבים אני הצעתי הצעת חוק להפסיק את הדבר, את השערורייה הזאת. מילא ילד חרדי בן 13 שרצה לעשות סיבוב שערים בהר הבית, אני יכול להבין. שפי פז, עוצרים אותה כל יומיים, אפשר להזמין, זה בימין, זה אלה, אתה יודע, דרום תל אביב וזה, אפשר להבין. ילדות בנות 12 בהתנתקות חודש שלם, לשים אותם עד תום המהלכים המשפטיים, אני יכול להבין. אבל את תת אלוף במילואים, הטייס אמיר אסכל, זימרי. כתבתי אתמול ששפי פז, כל מה שהיא צריכה לעשות זה לעבור ניתוח לשינוי מין ולסיים קורס טייס, כדי שמישהו יסתכר בכזה פאתוס את המעצרים שלה, ומישהו הגיב לי, אתה משווה גזענית מטונפת לתת אלוף במיל? זו הגישה, אני רק מקווה שהמסכה הכתומה זה לא רפרנס לאיזושהי תקופה ב-2005, כי היום עברתי קצת על מאמרים מהתקופה ההיא, מאמר של ירון לונדון, למשל. לשבור את העצמות. לא, ירון לונדון אמר, אם אני אתפוס מישהו, אני ארסק לו את האף, אם הוא יחסום את הכביש. יאיר לפיד, שכתב שחבל שהמשטרה לא מתנהגת פה למפגיני התנתקות כמו בארצות הברית. זה הוא כתב. לא הוקז? ומאמר מערכת בוואלה שקורא להביא פיטבולים מכלביות ולשסות אותם במפגיני ההתנתקות. כל ההפגנה הזאת נראית לי כמו הוכחה לתזה של אבישי בן חיים. ישראל הראשונה, שם, ואם קורה לה משהו זה נורא, וישראל השנייה יכולה להמשיך לייצר. טוב, הוא בדיוק התחבר אותם פה לנקודה שלי. שפי פז, דורון אברהמי, חרדים, מתנחלים, מי שאתה לא רוצה, לא יצליחו לא בחמש דקות, בחמישה חודשים לגייס 10% מהרמטכ"לים, האלופים, המנכ"לים, הפרופסורים, אנשי העסקים, כל התקשורת, ערוצי טלוויזיה, תחנות רדיו, אתה לוחץ שם על כפתור? אתה לוחץ על כפתור, אחרי זה הם יגידו, מה, ישראל הראשונה, ישראל השנייה זה פיקציה, אנחנו לא נצליח, אתה יודע, אנחנו עוד לא... אין לך את היכולת, את מה שהם מגייסים. עכשיו, זה גאוני. זה הצד האחד של זה, הצד השני... זה צריך פקולטה לעיצוב התודעה. עכשיו, הצד השני של זה. מה הצד השני של זה? אותו מחנה של האוונגרדים, פורצי הדרך, המקורים, כל אחד הוא אינדיבידואל בפני עצמו. אתה לוחץ שם על הכפתור, בום, כולם אותו פלט! כולם תוך שנייה אותו פלט! תראה, כל הסיפור הזה הוא ליצני. בוא נגיד את האמת, כן? רק מסיבת עיתונאים, סיפורים הכי... היום אמיר אסכל הודיע שהוא לא נכנס לפוליטיקה, זה היה פוש של גלת. חשוב, קריטי לדעת, כן? באמת לא היינו ישנים בלילה. אבל מה שיותר חשוב, זה אולי כן הזדמנות, דיברת על עיצוב תודעה, יש פה עיצוב תודעה שאנחנו כולנו קונים אותו בלי לשים לב. יש חופש ביטוי להפגין, נכון? זה נשמע תזה כזאת, לא, אין. הנה האמת, אין חופש ביטוי להפגין ולחסום כביש. חופש ביטוי זה זכות יסוד שמאפשרת זכות הפגנה. יש זכות נגדית, זכות יסוד, שקוראים לה חופש התנועה.
ואם בן אדם רוצה להפגין ולבטל את חופש התנועה של אדם אחר, באופן דמוקרטי זה אסור. והתפקיד של המשטרה הוא בדיוק לפנות את אותו בן אדם ולמנוע את ההפרעה הזאת. חולק עליך. זה כללי דמוקרטיה הכי בסיסיים. לא, מותר לבן אדם לחסום כביש, אבל המסכנות שעוצרים אותך ואתה משלם על זה, זה מה שמפריע. בוא נתחיל, שיהיה פשוט שווה, כן? יחס שווה, בין ימין ושמאל. ג'וש, בבקשה. קודם כל, אני חושב שהעיסוק בדרגה של אמיר השכל היא טעות עצומה. באמת אני אומר את זה. זה לא משנה אם אתה תת-אלוף, או טוראי, או ערבי, או... זה כל העצומות של השמאל. תקשיב, אני אומר לך דעתי. הדרגה שלו לא חשובה בשום דרך, ויותר מזה, גם על מה שהוא מפגין לא חשוב בשום דרך. מה שחשוב כאן זה ההתנהלות של המשטרה בעניינו. וזו הנקודה המשמעותית שחוזרת על עצמה פעם אחרי פעם, גם כשזה קשור לחרדים, גם כשזה קשור למתנחלים, וגם כשזה קשור לפעילי שמאל. הניסיון של המשטרה להרחיק מפגינים אחרי שהיא יוצרת אותם ממקום ההפגנה, הוא ניסיון ברור לסתום פיות, וזה בדיוק מה שהיה אתמול. אסור לעשות את זה לדעתך? חד משמעית. איזה פן יסתם? רק פן, פן, אני אגיד לך. אם בן אדם חוסם כביש, אין סנקציה שאפשר להטיל עליו להרחיק אותו מהמקום, שיפסיק לחסום את הכבישים? אם הם חסמו את בלפור, הם חסמו את בלפור. רגע. דבר פרה פרה. גם על זה היה שקר, הנה. גם על זה היה שקר. לא, לא, חסמו, חסמו את זה. לא, שאמרו שהם לא חסמו. ברור? רגע, איך חסמו את זה? זה לא יאמן כמה שקרים. זה תשעה, זה כבר פרה. פרה פרה, אבל יש לנו דקה. הרחקה, לגבי הרחקה. הרחקה היא במסגרת המעצר, אוקיי? כדי שהוא לא יהיה מסוכן לציבור, כדי לא לשבש את החקירה. כשאתה מרחיק מישהו מלהפגין מול מעון ראש הממשלה, זה סתימת פיות, כמו שאתה מרחיק מישהו מלהפגין מול הבית של מנדלבליט, אותו דבר. והדבר השני, אם אדם חסם כביש, תגיש לנגדו כתב אישום, שייכנס לכלא, יקבל את העונש שלו. אתה המשטרה לא אחראי להעניש אנשים במהלך אירוע של מעצר. אבל איך זה סתימת פיות אם היום הוא קיבל במעצר, או שלא קיבל כל החיים? כל המדינה מכירה אותו, זה הגול העצמי המפואר של המשטרה. הטעות בשיקול הדעת שהם עצרו אותה נתנה לו במה מטורפת. אבל זה לא שיקול דעת שלהם בכלל. הם לא אמורים להתעסק בזה. עד אתמול אף אחד לא יודע מי זה אמיר השכל. הם לא אמורים להתעסק בזה. ועכשיו כל ילד יודע מי זה. זה לא עניינם. זה לא עניינם. עצרו שמאלני, כל הארץ רועשת. סליחה, עוצרים פה כל היום את שפי פז. איפה כולם? סליחה, אני אומר לך שדין שפי פז כדין אמיר השכל, נקודה. אתה אומר, אבל האורחים... טוב, מי שלא מכיר את הקטע הזה, זה היום בישיבת הממשלה. ראש הממשלה נתניהו סיים לדבר, ואז ראש הממשלה החלופי רצה לדבר, אבל התברר לו שזה לא תוכנן שהוא ידבר. בקיצור, היה שם סמטוחה, החזירו את התקשורת, כל מיני כאלה. אולי זה איזשהו סימפטום למצב הפוליטי שנמצא פה. לפני שאנחנו מתחילים לדבר, אני רוצה להראות לכם התפרסמו סקרים היום בערב, בערוצים השונים. אפשר לראות בבקשה את אחד הנתונים של אחד הערוצים לגבי הסקרים, מיד זה יעלה, הנה אני סופר עד 3, 3, 2, 1, בום, יפה. אם הבחירות היו נערכות היום למי היית מצביע, ליכוד 38, זה טיפה ירידה מ-40-41, כחול לבן 9, יורד גנץ בירידה, יש עתיד עלייה קלה 16, הרשימה המשותפת עלייה קלה 16, ימין היפה 11, וישראל ביתנו גם 8 מנדטים, סך כל איזה סוג של התחזקות. ומה אתם אומרים? ימין חרדים 64. מה? המספר הקריטי ימין חרדים 64. במצב הזה, אני חושב שהמצב הפוליטי של גנץ, אין לו כמעט אופציות. והשאלה פה, כמה הלחץ החברתי, תקשורתי, סוציולוגי, המעגלים הקרובים אליו, אנשי צבא לשעבר, יכולים ללחוץ עליו יותר מהגורל הפוליטי שלו, כי... לרוץ לנשיאות. לא לרוץ לנשיאות. הסיפור פה זה הריבונות. אם גנץ יתעקש, לבלום, לתקוע, למסמס, שזה יהיה חלקי ויהיה סמלי, כולל במחיר ללכת לבחירות, כשאלה המספרים שלו, סימן שהלך, תראו, אנחנו באמת, אנחנו לא יודעים מה המנוע, מה הכפתור, מה מערכת ההפעלה של בני גנץ, אנחנו עוד לא יודעים אותה. האם יש לו אידיאולוגיה מסוימת, האם אכפת לו מהסביבה שלו, מה היא חושבת, האם אכפת לו מהקריירה הפוליטית שלו. אין לנו מושג מה המערכת הפוליטית שלו, מה מערכת ההפעלה שלו, אנחנו נגלה את זה בקרוב. ארץ אדמור. איזה מספר אתה ברשימת הליכוד? לא ברשימת הליכוד. לא ברשימת? לא יודעת במקום 40? בבחירות אפריל 2019. שלוש מערכות בחירות. חבר'ה, שלוש מערכות... הוא חיבס, הוא חיבס! ארז, שלוש מערכות בחירות, הימין עמד פה על 59-58. מי שחושב שעברו 6 מנדטים עכשיו בשלושה חודשים האלה, לימין, חי בסרט, אוקיי? לא עברו ולא נעליים. זה לא המערכת שתרוץ בבחירות הבאות, יהיו עוד אנשים. די כבר עם השטויות האלה. לא ירוצו ולא כלום, רק מה? מה הצחיק אותי? ראיתי את הסיקור של הסקר הזה
בחדשות 13, שמעתי אותו בדרך, כשהימין ב-38 לא מתעסקים למה הוא ב-38, זה נס, זה משהו אלוקי לא ברור, זאת אומרת, מתעסקים רק בהתרסקות של גנץ, כאילו, זה שהימין ב-38 זה לא מעניין, זה כנראה משהו שיחלוף, זה אפס. אני אגיד לך אבל מהצד שני, הייתה התרסקות של האלטרנטיבה. קודם כל הייתי מציע להתייחס בספקנות מאוד לסקרים, כבר ראינו ונכווינו וראינו כמה פעמים, גם ימינה בוא לא נשכח, אנחנו סופרים אותה עדיין באופן טבעי חלק מהבלוק, אתה כבר לא יודע מה יהיה ביום שלך. התחושה שלי שהנזילה של 5-6 מנדטים האלה זה בעצם מנדטים של נטשו את גנץ, וכאילו מצאו מפלט בימינה, אבל זה לא אמיתי, זה משהו שבקלפי בסוף אין להם באמת זה. מה שכן, רגע, השלכה אחת יש לזה, כן, אם גנץ נחלש, הוא יפחד מאוד מאוד מבחירות, ואנחנו נראה אותו כעת מתחיל להתחיל. ג'וש, אני אומר לך שאם המצב נמשך ככה עוד חודשיים, גנץ בקושי מגיע לשמונה מנדטים, יש עתיד פשוט ישבו לו את כל המנדטים, כי האיש הוא אסקופה נדרסת כמו שראינו היום, הוא אין לו... לדעתי הוא אסקופה, לא אסקופה. הוא תמיד היה. אסקופה עם חולם? אסקופה, נדמה לי. שירוק, נדמה לי. אבל הוא תמיד היה, ג'וש. הוא תמיד היה. האיש הזה אין לו גב לעמוד מול ראש ממשלה. הוא לא ברמה שלו. זאת האמת. זאת האמת. למה אתם אומרים את זה שנה? אני רוצה לראות לכם קטע של לפיד היום. סתכלו שנייה את לפיד היום. אפשר לראות את זה? הנה, זה משהו ברמה של ראש הממשלה. זה בהקשר לסקרים, אבל? זה חגיגות הניצחון של מכבי. ארז. טוב, אנחנו לא שמענו את הסאונד, זה סרטון מביך. עכשיו, הסרטון הזה הוא מביך. הוא קצת זה מביך, אני אגיד לך למה זה מביך. זה מביך, אבל כשראש הממשלה הולך עם נעליים מכובדות, זה מביך. ג'וש, סליחה, אם אני מדבר כרגע, אני מבקש. כי כאן סותמים פיות אלינו. תקשיבו, אם תופסים תגובה אותנטית של יאיר לפיד אחרי גול של מכבי, הכל טוב, הכל יפה. פה שיקול הדעת הוא עקום, הסרטון הזה הוא מביך, והוא מבויים ויזום. בוא לא נהיה שמאלנים ונתעסק בשטויות שג'ושי ימודו אותנו לעשות. א', יש מה ללמוד מהסטויות. אני גם חושב שזה שטויות. זה לא שטויות. אלא איזה שטויות. אבל יכול להיות שאנחנו פלורליסטים ויש הרבה אנשים כמו ארז שהם שמרנים והם רואים כזה דבר והם אומרים הבן אדם הזה לא יכול להיות ראש הממשלה אם הוא קופץ משמחה כשהקבוצה שלו נרצה. יאללה, כשביבי עשה ככה לנטע ברדילאים. הבעיה פה שזה לא תגובה אותנטית, זו תגובה מוקדמת. לא, כי ביבי הוא האיש הכי אותנטי בעולם. מי צייץ? או ראש הממשלה שלנו, מר בנימין נתניהו, צייץ, ההסתה בשמאל מסוכנת ואינה יודעת גבול, זה מה שכתב אפרים שמיר. אף אחד לא מגנה, נגיש נגדו תלונה במשטרה. יופי, אבל תראו לנו מה כתב אפרים. יש טקסטים שעדיף לא להראות. לא, הוא כתב, צריך לחסל את הפסיכופת, לשתור, את הבן שלו המופרע להוציא להורג, כל מיני דברים כאלה, אפרים שמיר. מישהו רוצה להלחין את זה, מישהו רוצה להגיב לזה. אני רוצה להגיד משהו על הסיפור הזה של אנשי תרבות שמדברים על פוליטיקה. אנשי תרבות. תרבות גבוהה. כן, אין להם שום הבנה בפוליטיקה יותר מאשר כל נהג מונית או כל הבן אדם. כל בן אדם מהשורה, אין להם שום מושג. ובכל זאת אתה מדבר עליו עכשיו. הוא שר יפה אולי. זה כל הסיפור. הוא כותב שירים יפים אולי. אין לו שום הבנה פוליטית. עברו מאחורה. אבל המשקל שנותנים לאנשים כאלה, כאילו, איש רוח אמר פה משהו. אז איש רוח, הרבה רוח, זה הכל. טוב, אוקיי. מה? עוד מישהו רוצה להגיד משהו? יש מה להגיד על זה? אני אגיד לך ככה, מי שכתב שיר נקמה על מישהי שסך הכל לא רצתה אותו, והשיר הזה רץ שנים, ושיר גינוי לנכון את יפה, אבל לא תדעי אהבה אמיתית לעולם, אז וואלה, אז כתב דבר... המוזיקה שלו, אגב, באופן כללי די בינונית. אחלה, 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 אחלה. הנה היה גיל אמרשלג, אחד המפגינים שנעצרו אתמול, התראיין אצלי, והוא אמר, הנה זה... אני מקווה שנגיע ל-50,000 מפגינים. שאלתי אותו, מה אתם רוצים? אז הוא אמר, אני מקווה שנגיע ל-50,000 מפגינים, ואז ניכנס לבלפור ונוציא את נתניהו בעדינות. הם רוצים צ'אוצ'סקו, זה מה שהם רוצים. השאלה שלי אליכם היא פשוטה, רגע, באמת אני שואל, האם אתם חושבים שהמעצר שלהם וההרחקה שלהם, כמו שהמשטרה ביקשה, היו מוצדקים שלי? זה מה שאנחנו רואים כל היום שאתי פז. מה זה? פתאום עכשיו. רגע, ג'וש, למה זה קשור לזה? אני לא שואל אותך. אני לא שואל מה יש לי פז. אני שואל, האם אתם חושבים שזה מוצדק? אל תגידו שכן או לא. אתה מסית את הדיון למקום שנוח לך פה. שואל אותי באופן כללי, כן, מוצדק. מי שחוסם כבישים, יש לגיטימיות להפיק אותו. אל תבכה, כשעושים את זה לימין. זה מה שעשו לימין, עצרו אוטובוסים בדרך להפגנות. אתה משווה בכלל. אבל רגע, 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 הראו לג'וש ציוץ של הסתה. איך לקחת את זה עכשיו לדיון להפגנה? אני שואל אותך, מה דעתך? טוב שהוא לא לוקח את זה לתשלום של המיסים של ביבי. מה דעתך? כל הציוצים האלה של המפגינים האלה. למה אפרים שמיר לא במעצר? רגע, חיים שדמי וחבריו, מה צריך לעשות איתם?
מה לעשות? אם מסיתים נגד ראש ממשלה, לחקור אותם. מה לדעתך? מה דעתך על העצות הזה? מה, לחקור ומה? קודם כל, עד עכשיו להגיש כתב אישום, יש הסתה. זה לא לחקור, זה להגיש כתב אישום. זה די ברור, אני לא יכול להגן על אפרים שמיר שכותב דברים מטומטמים. אגב, מישהו כתב לי נכון, אנחנו צריכים להגיד אותו דבר, להגיד, אנחנו רוצים להגיע ל-200,000 מפגינים, ולהוציא בעדינות את שופטי בג"ץ. להוציא מהעליון את שופטי בג"ץ בעדינות. בעדינות לעשות את זה. אנחנו למדנו מכם, רק בעדינות. אי אפשר להגן על אמירה של כל מטומטם. באמת אני אומר, או על אמירות של מטומטמות וטיפשיות. שהם אסף הסתה, באמת, אפרים שמיר, האיש הזה לא שווה את הדיבור עליו. הטקסט הזה, הוא מביך קודם כל את האיש הזה, ואחר כך צריך לבדוק אם באמת יש כאן הסתה. דברים כדורבנות לג'וש בריינר המכונה יהושע מוציאות אותנו לפרסומות. תודה רבה, מר מגל, תודה. הלאה, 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 אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, אין לנו זמן, בואו נמשיך. להנחה שכולנו מאמינים. שמדובר בקורונה, ולא בהמצאה שמישהו המציא, עוד שפעת קטנה. אין עד עכשיו אדם אחד שנתן לי מתווה טוב יותר להתמודדות מן הדברים שהצגנו הבוקר בקבינט הקורונה. ביקשתי מן השרים בדיון לא רק לבקר, לא רק לומר מה לא, אלא להציע גם מה כן. טוב, מה כן, חבר'ה, מה רוצים? מה יהיה? אף אחד לא יודע מה קורה. הוא ביקש רק מהשרים. סליחה שאני אומר, אני לא יודע אם היא תוכנית טובה או לא, קראתי אותה, אבל בנט הגיש תוכנית, אוקיי? זאת אומרת, אתה יכול להתייחס גם לתוכניות לא של שרים רק, אוקיי? מותר להתייעץ גם עם חבר אופוזיציה, אם התוכנית שלו טובה. אז אפשר גם לשאול... בנט, ארז. תראו, המצב פה הוא קטסטרופה מהבחינה שכל האופציות שלך גרועות. אם אתה עכשיו חונק את הכלכלה כדי להיאבק בקורונה, אתה תוריד את הגרף של הקורונה, אבל הנזקים, לא יודע, הנזקים כלכליים הם לא רק נזקים כלכליים, זה הורס חיים של אנשים, יש לדברים האלה השלכות על חיי אדם, השלכות על בריאות, אבל בינתיים אין הרבה חולים קשים, אין הרבה... יש הרבה יותר. עוד שבועיים, שלושה, אנחנו נתחיל לראות את החושב. אנחנו כבר רואים. אני מעריך, אני לא רוצה לחשוב. כבר רואים. הנגיף הזה הוא... לא יודע, יכול להיות שהוא השתנה, יכול להיות שהוא נחלש. אנחנו מתבודדים פה עם משהו לא מוכר, לא ידוע, והבעיה שמה שאתה לא עושה, אם אתה משאיר את הכל פתוח על צרכים של הכלכלה, אתה תחטוף בבריאות, תתמודד עם הבריאות, תחטוף בכלכלה, אתה בבעיה. מה שמדהים פה זה שהקימו פה ממשלת אחדות בחסות הקורונה, ממשלת הקורונה, קבינט הקורונה, ובפועל, מאז שיש ממשלה, המצב רק מידרדר, הדברים לא ברורים. צריך רק שלטון של ביבי וזהו. אני אגיד לך מה, אני אגיד לך באמת, אני אומר לך ברצינות, אני לא מבין בחיידקים, ובהקשר אני סומך נטו על ראש הממשלה, באמת. אין ברירה אחרת, אני רק אגיד לך דבר אחד, אם יסגרו עוד פעם, אם יהיה פה סגר נוסף, אנשים יתרסקו, יתרסקו. אני אגיד לך, אני מסכים עם ארז קצת, זה lose-lose situation, מה שאתה עושה אתה מפסיד. או שימותו יותר, או שהכלכלה תלך לפח, צריך כל הזמן לתאר. אבל בסוף זה חוזר גם לאזרחים, למי שצופה בנו, ולאזרחים, אנחנו צריכים להקפיד יותר. אבל גם נתניהו, גם נתניהו לא יכול להיות שהוא אומר היום, אוקיי? הוריתי לקצר את הזמן שלוקח לקטוע את שרשרות ההדבקה. בוקר טוב. בוקר טוב באמת, סליחה. זה הדבר שהכי צריך לעשות לפני שבוטחים את הסגר. צריך להגיד את זה השולחן. הסיבה שחזרנו לגל שני זה אנחנו, כי כולם זלזלו בקטנה. ראית את זה, זה הפוליטיקאים, זה הבן שלו, זה אחותו, זה זה. לא, גם השבק הפסיק את האיכונים, אל תשכח. כולם זלזלו, השבק הפסיק את זה. אגב, צביעה עוד אומר שלא חשוב. בגללכם, בקורונה? לא, השם בזה שהפסיקו את האיכונים. השמאל לא השם בהפסקת האיכונים. מי שלא רוצה את האיכונים זה השבק, נקודה. למה הוא לא רצה? לא, כי הוא לא רוצה להסתבך עם עיתון הארץ, עם ג'וש ריינר. כי הוא לא רוצה לחשוף את שיטות הפעולה שלו. אוי, באמת. זה בגלל, זה הסיבה שהשבק לא רוצה. לא, זה לא מה שהוא אמר. הוא אמר בשירות, לא אוהבים את המשימה הזאת. ג'וש, אני אגיד לך, המדינה בעולם. אם ראש השבק לא רוצה להציל חיים, אני מתרגש, מתרגש. זה באמת מזעזע, אני מעדיף לחיות ולהשתמש בשבע. רגע, שאלה, שאלה, תן לי, שאלה. אתה חי היום בעיקוד. אם זה האמצעי הכי יעיל, ג'וש, אם זה האמצעי הכי יעיל כדי להתמודד עם הדבר הזה, למנוע התרסקות של הכלכלה, למנוע את המוות של אלפי אנשים. התשובה היא כן, בוודאי. נגמר הסיפור. תודה רבה, אפשר להמשיך. אהלן. זוכרים אותי? ברור, מה? אנחנו מכירים מה שאני כזה קטן. בקיצר, ביקשו ממני להעביר לכם מתנה. נראה טוב, לא? זה פה גדול מאמריקה נתן לחבר שלו בארץ. ההוא שדווקא מבין משהו ממתנות. עכשיו אני יודע מה תגידו! מה, אתה בא להתכנדס עלינו? אתה על שיקוי? התיישבת על פטריה?
מה אתה חושב, ציירו אותנו אתמול? אנחנו יודעים מה יקרה שנפתח את המתנה הזאת. די, נו, אתם סתם חושדים. אתם מבינים? זה בדיוק הבעיה של אנשים כמוכם. אתם כל הזמן מחפשים... הפתעה. וואו. לא, לא, באמת, זה אין לתאר, אין לתאר. השמאל עושה תשדיר, כן, פרסומת, נגד החלת ריבונות ביהודה ושומרון, כי הם אומרים שתהליכים מדיניים יכולים להביא לגל פיגועים בבתי קפה. זה באמת הם עשו... תשמע, או שזה הטרלה, כאילו, בכוונה שנדבר עליהם ונשים אותם תסביר לי מה קורה פה. אני מקווה שזו לא סדרה. הסרט הבא הוא בקו 5, אחריו יש סרט בליל הסדר במלון בשמות, ואחרי זה בפיצריה בירושלים. תקשיב, זה באמת, אני לא ראיתי כל כך הרבה חמאה על ראש של מחנה מתפוצצת. תראה, אנחנו יכולים לצחוק, אנחנו יכולים לצחוק, אבל זה לא מצחיק. כי בסוף, בסוף, מה זה מבטא? זה מבטא את זה ש-1,500 אנשים נטבחו פה באוטובוסים, בבתי קפה, במסעדות, בכבישים. 1,500 לא נעשה שום תהליך אמיתי של חשבון נפש. כי אם אחרי כל הסיפור הזה הם באים ומטיפים לנו מוסר על זה בלתי נתפס. אתה יודע, זה מצד אחד מצחיק, מצד שני זה מקומם, כי באמת עוד לא נעשה פה חשבון נפש, והגיע הזמן שיבקשו סליחה על איוולת אוסלו הזו, שהרסה פה אלפי משפחות. יאללה, תבקש סליחה, נו, תבקש סליחה, נגמור עם זה. לא לדין, נו באמת, תגיד לי. לא לדין, חשבון נפש ויושר אינטלקטואלי מינימלי. בסדר, יושר, אדוני, תסתכל על עצמך, תסתכל על עצמך לפני שאתם פונים לשמאל, אוקיי? מי שבשלטון... תודיעו לנו מתי מותר לפנות לשמאל. ארז, תתחילו לשלוט, בסדר? אוקיי, קודם כל. מספרים, מספרים. מה זה קשור ללשלוט? למה אתם עושים פרסומת כזו שמדברת על פיגועים בבתי קפה? אדוני, תתנצל. אני ביליתי את היום במודיעין. לא הכנתי שום סרט, לא קשור לסרט, לא יודע מי עומד מאחורי הסרט. מה דעתך על זה? מה ג'נבה? תראה, אם קודם כל עבד להם, כי שידרת פה את כל הסרטון בערוץ 20. אז בגלל זה אני אומר, לדעתי זה בכוונה. זה בכוונה, ברור. זה פרובוקציה. נקודה. ואתה נפלת בפח. עכשיו לגבי הסרטון, אני מציע... התחושה היא שהשמאל קיבל ים כסף בזמן האחרון נגד הריבונות. יש להם אין מה לעשות עם זה. וכל היום אני רואה פרסומות של הזולת, זילות. סליחה, ינון. שלום עכשיו. אתה יודע מה אתה צריך לעשות עכשיו? לקום ולמחוא כפיים להם. כי השמאל, אם יש משהו שהוא יודע לעשות, והימין, ימשיך להתבחבש וזה, להשיג כסף. מאיפה שהם צריכים. רעש ורוח. אני אגיד לך משהו. אתם לא יודעים לעשות דבר. אתם יכולים כבר לספח היום. ג'וש, נציג המגזר החרדי גם רוצה להשקיע מילה. בליינאפ נתנו לזה את הטייטל מודעות עצמית. זה בדיוק הסיפור, חוסר מודעות עצמית. זה פשוט מביך, כן? זה הזיה הדבר הזה. עכשיו, אני אגיד לך משהו. אתה יודע, מבט יותר גדול על יוזמת ג'נבה. הייתי פעם באיזה כנס שלהם, והפגישו אותנו עם נציג הימין ונציג השמאל. נציג השמאל הביאו איזה שר מהרשות הפלסטינית, השר לענייני אסירים משהו, נציג הימין היה ניר חפץ. אז שם אותנו באיזה אינטרנט. יוסי ביילין, יוזמת ג'נבה, אמר, מבחן אוסלו יהיה מבחן הדם. האם אחרי ההסכם יישפך יותר דם או פחות? 1,500 איש נשחטו ברחובות, במבחן שלו אין שום חשבון נפש, הוא עושה על זה דחקות. יכול להיות שכדאי אולי להקשיב למה שאומר ראש השבק, למה שאומר הרמטכ"ל על סיפור. יאללה, יאללה, הקשבנו להתעסקות ובאוסלו ובירידה מהגולן. שווה להקשיב. טוב, זה תמונות שככה עברו מתחת לרדאר, יום שישי, שתיים בצהריים, שוק הפשפשים, זה שוק הפשפשים ביפו, ותושבי יפו שמתנגדים שם לחפירות הארכיאולוגיות, מה הם צועקים? חייבר, חייבר, יא יהוד, ג'ייש מוחמד, יא סעוד, או... סייעוד. סייעוד, כן? שבעצם זה אומר, כמו ששחטו את היהודים בחייבר, אז הצבא של מוחמד יחזור. זה קורה ביפו. זה קורה ביפו הדבר הזה. אלוקים שישמור. אנחנו כאילו... איפה מעצרים פה? מה? כל דבר אצלך זה מעצרים? כן. כל דבר. פלוס הרחקה מהמקום. פלוס הרחקה משוק הפשפשים. מה רגע? כל האיתם שאתה פה, למה לא עוצרים אותו? אני שואל. ג'וש, גם כשהוא יהיה בפוגרום, יעמדו מעליו עם עלות, עם סלעים. לא, לא עוצרים בדבר כזה. מה זה לעצור על דבר כזה? משתגעתם? כן, רק שזה מה זה בסדר. חופש הביטוי, מה אפשר כבר קוראים לשחות טיולים? אני חושב שצריך לעצור על כל דבר. זה לגיטימי בעיניך? סליחה, שנייה. השיר הזה לגיטימי בעיניך? אני לא חושב שהוא לגיטימי, אבל אני גם לא חושב שאתה לעשות מאומה גדולה מכמה אנשים... ינון, גם כשיועדי בית"ר צועקים מוות לערבים, אתה עושה עניין. כמה אנשים? יציע שלם? לא, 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 לא. רחוב בולגריה.
קבוצה שלמה, אתם נותנים לג'וש לגנוב את הדיון. שעד היום לא נותן לשחקן מוסלמי להיכנס. זה לא אותו דבר. ג'וש, לפני שבוע, לפני שבוע, הזדמן לי, נהניתי מאוד, היית בחופש, ישבתי פה בכיסא, היה אייטם, היה אייטם, אייטם על אוהדי מכבי תל אביב ביפו, אוקיי, שקוראים מוות לערבים, ישב פה אחד ג'וש בריינר, אוקיי, וכשדיברנו על האייטם והראינו אותו, ג'וש בריינר הזדעזע. איפה המשטרה? איפה כולם? למה לא הרחיקו אותם? למה עכשיו כשאתה רואה את זה, אתה לא יכול להגיד בפשטות, אלה? זה צריך להרבה מילים, למה? למה זה כל כך קשה? ואני בעד שיעצרו את כל הדבר. כן, בסדר, הנה, עכשיו הומור לא יבריח. עכשיו אתה בורח. אתה בורח. כי כשאומרים מוות לערבים אתה נזעק, וכשאומרים חי בר, חי בר אל יהוד, אתה אומר זה חופש הביטוי. זה כלב נשך אדם אולי גם נשך כלב. הדבר הזה פסול, וגם מוות לערבים פסול. נקודה, לא צריך עכשיו להתקפח יותר מדי. טוב שהגענו לאיזה איזון, לפחות 50%. מה שכן, אני אגיד לך, אנחנו צריכים ללמוד יותר היסטוריה ערבית ושפה ערבית, כי רוב האנשים לא יודעים מה זה חי בר, חי בר יהוד. אבל אני אגיד לך משהו. מה זה צריך ללמד אותם? יש הבדל, זה כלב נשך אדם, זה אדם נשך כלב. לכן זה מעניין, זה לא. טוב, עוד מישהו? יאללה, האייטם הבא, בואו נמשיך. אז את לא מאמינה על הערבית הזאת. אני מאמינה לבתי המשפט, גם אם ההחלטה נוחה לי, וגם אם אני מאוד לא אוהבת אותה. אני מאוד עקבית. אני מאמינה במערכות. אם באה מערכת, בתאי, זה פעמיים. מאיר כהן היה זה שהגיש את התאונה בכלל, כן? והייתה הוראה להפיק, אז אתה יודע, הוא אפילו לא ידע שזה הופך, הוא לא נפתח. לא ידע. טוב, תראו. היה תחקיר עובדה, בעיניי זה דבר מדהים. כלומר, אם היה מדובר פה על איזה מישהי שבאה ואומרת שמאיר כהן הטריד אותה מינית, פה כולם היו נרעשים, צועקים, כל הזה. באה מישהי מול המצלמה, אני לא יודע אם ראיתם, ואומרת, אני שיקרתי בבית משפט, מדהים. נתתי עדות, שבעצם היא עדות שקר, והאמת היא שבגללי נכנס בן אדם לכלא לשנה, כלומר שמאיר כהן נכניס בן אדם לכלא לשנה, ואני שיקרתי בגלל סיבות של חברה שלי, לא רוצה פה להיכנס לכל העניינים. עכשיו זה כאילו עובר, זאת אומרת, יש פה איזה מצב שבן אדם... זה לא רק עובר, אינון. הכתבה מסתיימת, התחקיר מסתיים, והכל נחשף בזכות אישה אמיצה, אוקיי? אישה אמיצה, ככה היא מוצגת אותה אחת, שבגלל העדות שלה בבית משפט נכנס בן אדם לכאורה, אני אומר, אני לא יודע, חף מפשע לכלא. זה מדהים, כל התחקיר הזה, סלח לי, אני אומר, הכי קל לי מהפוזיציה לקפוץ על התחקיר הזה ולעשות ממנו חגיגה, הוא בושה וחרפה. אני לא, אני גם אוהב את מאיר כהן באופן אישי, זה לא מעניין אותי בכלל. אני רק לא מבין את הרד, באמת אני לא מבין. כי היחסים היו צריכים להיות הפוכים, ינון. 45 דקות תחקיר היו צריכים להיות על זה שמפקד בלהב 433 אומר, אמרו לי, תשתיק סיפור, ושלוש דקות יכלו להיכנס על עיריית דימונה ומה שקרה. לא, לא, על הסיפור, לא. הסיפור הזה שיש מצב שבן אדם נכנס לכלא למשך שנה, גם זה ו-443. וידך זלגמור, הסיפור של להב, איך סגרו את החקירה, אתה רואה איזה חקירות מתניעים אותן, והופכים כל אבן ושולחים אנשים לכל קצוות העולם, ותופרים בדרך לא דרך איכשהו איזה נרטיב, ומה, נסגר כבר בהתחלה, נו. שמע, מאיר כהן באמת הוא איש שהוא לא חשוב לי בשום דרך, ועובדה היא תוכנית מדהימה, אבל התחקיר ביום חמישי, היה תחקיר, לדעתי, לא ראוי לשידור. לא ראוי לשידור. למה? כי הרמה, זה לא תחקיר שאתה משדר בעובדה. האיש הזה, דורון ביטון הזה, הורשע בשתי ערכות משפטיות ש... על עדות שקר, אבל הייתה שם לכאורה עדות שקר. אחרי הליך הוכחות. עכשיו, באה אילנה דיין, באמת, עם כל הכבוד, יש לי סופר, המון הערכה אליה. אתה מתנצל, מותר לבקר את אילנה דיין. אני אומר לך באופן חד משמעי, שהיא לא יכולה לקרוא לאישה. ששקרה גם במשטרה וגם במשפט, שלחה אדם חף מפשע לכלא, אישה אמיצה. אתה לא יכול לבנות תחקיר שלם על שני אנשים. אתה יודע לאיפה הגענו, ג'וש? עכשיו, הדבר המשמעותי... אתה יודע לאיפה הגענו, ג'וש? הגענו למצב שאין לנו, לחצי מהציבור לפחות, אין אמון לא בתחקירים של התקשורת, לא בפרקליטות שמגישה כתבי אישום, ולא בפסקי דין של בתי המשפט. לך אין אמון. לי אין אמון, אני לא יכול לחשוב. אין לי יכולת, אין לאזרח היום במדינת ישראל יכולת להבין מי נגד מי בסיפורים שעושים פה, לך אין אמון. באיפה שאני מתעמק יש לי את היכולת, ואני יודע שהם שקרנים. אבל מה שכן, אני מתחבר פה לדברים של זמרי. אני אומר לך שלא יכול להיות מצב כזה, שחקירה כזו נסגרה בהנחיה מלמעלה, והדבר הזה לא נחקר אטום. חד וחלק, אומר נמרוד דניאל... אגב, היא לא מזכירה מי נתן את ההוראה שם. זה לא סגלוביץ', נחתוך את זה. בסדר, אז מני יצחקי? מישהו אחר, אולי מני יצחקי, אולי הפרקליטות. אני אומר לך שזה... אבל למה היא לא אומרת? למה היא לא אומרת? אני ממה שצריך... ילדה דניאל לא הפך את השולחן למנדלבליט. הם לא הצליחו להגיע לסוף של זה. הם לא הצליחו להבין מי נתן את ההוראה. אבל זה הסיפור הגדול שם. זה הסיפור האמיתי פה. זה הסיפור האמיתי. אבל אתה לא יכול... לא, הסיפור האמיתי הוא שבן אדם ישב שנה בכלא, ולא בטוח שהגיע לו לשבת בכלא. זה הסיפור. נכון, אבל אדוני, יש בתי משפט שהכריעו. מה עוד אפשר לעשות? מה אתה מצפה שיעשו? אני רוצה שיחשפו את האמת. שיחשפו לפחות את האמת. מה לחקור?
חדש. קודם כל, רגע, אז אומרת, באה מישהי ואומרת שהאמת היא שהוא לא היה צריך לשבת בכלא. מי זאת המישהי הזאת? מישהי שכבר שקרה בבית משפט? במשטרה? למה אותה לא חוקרים על זה שהיא שלחה מישהו לכלא? למה אתה לא חייב? חייב, זה שהיא... אוקיי, ברור. אוקיי, נכון? אז אבל בסדר. למה? כי כבר יש התיישנות, ולא סתם היא דיברה עכשיו. קודם כל, בברוק לאילן דיין, שזה כבר חבר כנסת השני ביש עתיד שהיא קוברת, וזה יפה. היא לא קברה אותו. זה מעיד על איזה פתיחות תקשורתית לבדוק גם בצד השני מה קורה, וכן ירבו. באמת. לא, לא, עזוב אותך, די, נו. כן, תחשוב שמיקי זוהר. בואו עכשיו נחשוב שזה מיקי זוהר, ונחשוב מה היה קורה פה. בסדר? ונחשוב מה היה קורה פה. נוח לך לחשוב ככה. אחד אחד, היו שוחטים אותו יום אחרי יום, מה הספק בכלל? תמיד אתם בחייני, למה? זה לא בחייני, זאת האמת. מה אכפת לי ממאיר כהן, מה אכפת לי ממיקי זוהר? מי אנשים אבל אם התחקיר הזה היה יוצא... אם הם מטרידים מיני, שלא יהיו בכנסת, אם התחקיר הזה היה אמיץ, הוא היה יוצא יומיים לפני שהוא הולך להתמנות ליו"ר הכנסת. לא עכשיו, כי הוא לא רלוונטי. אז באמת תשאל את עצמך, למה זה שודר עכשיו? ניגוד עניינים בבית משפט העליון, פרק 4. בית המשפט העליון עומד לאחרונה במוקד ביקורת קשה בכל מה שקשור לסוגיית ניגודי העניינים של כמה משופטיו. אחרי הנשיאה חיות, מני מזוז וענת ברון, עכשיו הגיע תורו של כבוד השופט פוגלמן. בשבת האחרונה פרסם העיתונאי קלמן ליבסקין במעריב כיצד דן השופט פוגלמן בתיק אותו יצגה המתמחה שלו לשעבר כרמל בן צור. זאת שנה בלבד אחרי שסיימה את ההתמחות אצלו. מסתבר שניגוד העניינים לא נוגע לשופטים. אנחנו בכל מקרה נחכה לפרק הבא. טוב, אז קלמן ממשיך בתחקיר שלו על בית המשפט העליון, והפעם מתברר שהשופט עוזי פוגלמן, המניעות המשפטיות שלו לחקור בענייני אנשים, זה הולך לפי כאילו על המדף. אם מישהו מתאים לו, הוא בודק, או אם נגיד אסור לו, אז הוא מוציא אותו מהרשימה, שופט אותו, מחזיר אותו לרשימה שאסור לו לשפוט. משהו, אם הבנתי נכון את התחקיר הזה. אני אגיד לך מה, קודם כל, יש שני דברים. אחד, אני מאוד שמח שקלמן התחיל בסדרה הזאת, אתה יודע למה? כי אני יודע שיש לו עוד מלא פרקים. זאת אומרת, ברור לי שקלמן ימשיך עם הסדרה הזאת. הרבה זמן היה את התחקיר הראשון, על... אני מחכה לפרק. זאת שהראשון ברשימת ניגוד עניינים של ענת ברון, לדעתי. תגיד, מתי זה זעזע פה, אבל את אמות הסיפים. לא, אבל זה הדבר השני. אז היה עיריית נתניה, אני מחכה לפרק על השופט הישר. הדבר השני הוא מה שמדהים, שמישהו כתב היום בטוויטר, בוא נגיד שפוגלמן עכשיו אומר, אתם יודעים מה זה נכון, עשיתי את זה, ואתם כולכם על הפנס שלי. מה קורה? מה יקרה? מי יכול לעשות לו משהו? מי יכול לדבר איתו? מה יכולים לעשות לקדושים המורמים מהעם הזה? זה שאנשים האלה ממשיכים ככה, נס בעיניי. קודם כל, אני מציע לקרוא בכלי תקשורת נוספים כמו ארץ בהמשך השבוע על הסוגיה הזו ממש. הבעיה האמיתית... אתם הולכים לפרסם תחקיר? אתה הולך לפרסם תחקיר? הבעיה לא, הבעיה... על קלמן. הבעיה האמיתית היא... הסיכוי היחיד שיקרה משהו, זה אם יעשו איזה תחקיר. שאין בקרה, אין בקרה אמיתית על בית המשפט העליון, כי גם בית המשפט העליון חייב בקרה. עכשיו, מה קורה פה? ממש... סגור את הבאסטה, הולכים הביתה. שנייה, תנו לו לדבר, בכל זאת. מי נשאר לבקר את בית המשפט העליון? רק התקשורת. אבל מי אמור לבקר? יש את נציב תלונות הציבור על השופטים. ומי הוא? אורי שוהם, שביו... היה שופט עד לפני שעתיים. ומה הוא יעשה? היה שופט עליון. וכמה שבועות אחר כך פשוט נהיה האחראי על החברים שלו לכס השיפוט. את התפקיד הזה יש קודם כל לתת למישהו שהוא לא חלק מהמערכת, כדי שתהיה בקרה אמיתית. לריקלי. לא, הוא יסיים כמו גרסטל. בוא, אני רוצה שריקלי. כרגע שמישהו שם הולך נגד הפירמה, מה שנקרא, הוא מוצא את עצמו מהר בחוץ, ולא ראיתי תחקירים על איך סילקו אותה משם. אני אומר, את הדבר הזה חייבים לחשוף כמה שיותר. קלמן חושף. אבל למה לא עושים לו פולוים בתקשורת? רגע, לא עושים לו פולוים. למה הוא לא מושע עכשיו? למה הוא לא מושע עכשיו? זאת השאלה. למה הוא לא מושע? שופט פוגלמן. בבדיקה. התגלה? כי הם כולם ככה. אתה צריך לעשות את כל בית המשפט העליון, הוא הראה לך שם שזה חצי בית משפט ככה. אני אומר לך, הדבר הזה... זה רק הקצה, כן. חייבים לחשוף את זה. אוקיי. רק ככה אלינו בית משפט שראוי באמת לאמון הציבור. אצל פרקליט המדינה, שהוא בכלל היועץ המשפטי לממשלה, שצו איסור הפרסום שלו והמינוי שלו, הגישו לשוהם על מזוז, הגישו לשוהם על מזוז, והוא אמר זה בסדר, אני מאמין למזוז. נכון, עכשיו תראה. זה עוד יותר קטן. מה זה המושג הזה, מערכת המשפט? מערכת המשפט זה בית המשפט העליון ובתי המשפט, והפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה. עכשיו, הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה הם בכלל מהרשות המבצעת. כן. עשו לנו פה מערכת שהיא שייכת לשתי זרועות שונות של הממשל, היא מחוברת אחת על השנייה, הם כאילו מפקחים אחד על השני ואחד על השני. שנייה, לא, ג'וש, אבי לא דיבר. שנייה, קודם כל, רגע. להכיר את בית המשפט, כי הבוס שלו עובד היום... לא, כי אתה סותק. ג'וש, זה דברים דרמטיים.
משפטים. הוא לא מדבר מתוך פוזיציה. מה אתה אומר? מישהו פה דיבר מתוך פוזיציה? תצא החוצה, אתה דיברת מפוזיציה. לא באמת מעניין אותו. סליחה, אבי נצאי, בבקשה. ג'וש, תודה. קודם כל, אני מחכה לפרק בסדרה שכן יציג שופט ישר. אולי יש אחד כזה, בוא נבדוק. זה דבר ראשון. ודבר שני, כן, חייבים ביקורת על שופטים שתבואו מחוץ למערכת כמו מחש. אני כתבתי ג'וש מאמרים חבר במחש. מישהו מחוץ למערכת המשפטית. כתבתי מאמרים לבית המשפט העליון כשאתה עוד היית מערכת הבגרויות. ועוד משהו, רגע, ועוד משהו כאן, אני חייב. לא, לא, לא. מצלמה אליי, נגמר. פרסומות, יוצאים לפרסומות, תחזירו אלינו. מהשמאל. לא, הרעש, אם אתם חושבים שהרעש נגמר בזמן הפרסומות, אתם טועים, זה מה שהם עשו לי כל ההפסקה. רבותיי, יהיה פה שקט. רגע, נקודה הזאת אינו חשוב לנו עד כדי שידור. אני מקווה שארץ אדמור מקבל שכר. מה? מה? אני מקווה שארץ אדמור מקבל שכר גם על העבודה שלו בפרסומות, כי גם בפרסומות הוא ממשיך לשכב על הגדר בשביל משפחת. זה טקטיקה עלובה, עלובה, ג'וש. אתה מביא לפה את תרבות הדיון הרקובה והמבחילה שמגיעה ממחוזות עיתון הארץ, שבה אין ויכוח ענייני, נכון, אתה לא מגיע לרמה, נכון, אתה במחנה שלך, אתה לא מגיע לרמה, תקשיבו, הדברים שלכם ממש רגשו אותנו, בואו נמשיך. ואנחנו כבר רואים מה מתחיל, דיון על איזה כישורים צריך ומה היחידות האלה עוסקות, וגם כבר שמענו את צחי מתחיל לרמוז לאיזה יחידות רוצים להיות דומים. זה ייגמר בחבל תלייה של לוחם שלנו. פשוט. תיקחו את זה ככה, לא פחות. לא הבנתי את הקשר לחבל תלייה. טוב, אנחנו מדברים על זה שעכשיו גם במפקד סיירת מטכ"ל לשעבר והסגן שלו הצטרפו לעתירה של בנות שהן רוצות להיות בסיירת מטכ"ל ובסיירות אחרות וכל מיני דברים כאלה. ואני אומר, ריבונו של עולם, מה יהיה פה? לאן נגיע? אנה באנו ומה רוצים מאיתנו? כן, מי רוצה להתחיל? מפריע לי מאוד, מפריע לי מאוד, מה רוצים? שיעשו יחידות לבנות. מה מפריע לך? מפריע לי שבגיל ההורמונלי של צעירים יעשו יחידות מעורבות. מה אכפת לך? למה אין כדורגל מעורב? למה אין כדורגל מעורב? אם יש בחורה שהיא באותם סטנדרטים של לוחם או לוחמת... רגע, אבל שאלה, עכשיו פה שאלה עובדתית. שנייה, תן לו לשאול את השאלה. מה מפריע לך? יכולה לדבר... אז אני מסביר לך מה מפריע לי. בגלל שגברים ונשים נמצאים ביחד, יש אנרגיה מינית. ואני לא רוצה שחיילים יתעסקו באנרגיה מינית. זה מפריע לי. אינון, למה זאת הנקודה אבל? למי אכפת מזה? הוא אומר, אם תהיה בחורה. זאת לא השאלה שלו. השאלה היא כמה הצבא צריך להשקיע מכספנו, מכספי כולנו, כדי לייצר את כל המנגנון שאולי ימצא איזה שתי בחורות. לא, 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 זה לא, ממש לא שאלה. כי זה עניין של כסף. יש יחידות מעורבות, אינון. סליחה, זה ערך השוויון. הן מעורבות כבר. אוקיי, שמעתי הרבה סיפורים על היחידות האלה של קרקל. שתי נקודות, אינון. שמעתי הרבה סיפורים. עכשיו אני רוצה להגיד לך את דעתי, יכול להיות שיש קרקל. אני אומר לך את דעתי, אני הייתי לוחם, אני חושב שאנרגיה של לוחם צריכה להיות בלנצח את האויב, ולא צריכה להתעסק במין השני. בבקשה. אין יחידות מעורבות? שתי נקודות. האם ביחידות יש סטנדרט שבו הלוחמות עומדות בסטנדרטים שהיו ללוחמים לפני שצירפו, לפני שהפכו אותם מעורבות? לא. עובדתית לא, מורידים את הרף. עכשיו זה ביחידות שהן לא סיירת מטכ"ל. לא תמיד. זה ביחידות שעושות משימות והסטנדרטים שנדרשים מהלוחמים הם הרבה פחות מסיירת מטכ"ל. עכשיו, זה אחד. וזה בסדר, אם יונים להם משימות פחותות, אז אין בעיה, אבל זה לא סיירת מטכ"ל. והנקודה השנייה הקריטית... אין סיכוי שלוחמות יעבדו באתגרים של לוחם ביחידה עובר במסלול. אולי זה... אולי... תראה את צי העולם לגברים ב-100 מטר, ותראה את צי העולם לאנשים, תראה את צי העולם ברמת משקולות לגברים. אבל נקודה קריטית, רגע, נקודה קריטית, נות. התפקיד של צבא הוא לא להגשים כל מיני ערכים נכונים או לא נכונים שנמצאים בוויכוח בציבור ובחברה. התפקיד של צבא הוא להגן על ביטחון ישראל ולנצח מלחמה. בצה"ל החליטו משום מה שצריכים לממן עכשיו ניתוחים לשינוי מין לחיילים. עם כל הכבוד, התפקיד של צה"ל הוא לנצח מלחמה, לא לממן ניתוחים לשינוי מין של חיילים. הפמיניזם לפעמים מאבד את זה. העובדה, כמו שאמרתם, בספורט, אותו דבר. אין אף צבא בעולם שביחידות העילית שלו יש נשים, ויש לו סיבה. יש אמריקאי. הוליווד, זה הצבא היחיד. אתה טועה. בסרטים בלבד. יותר מזה, רק עכשיו... יחידות עילית לא משלבות נשים. נכון, רק עכשיו, בחיים יונס. לא מזמן נהרג סגן אלוף עין במבצע, והיו באותו... לא, סבבה, זה פה שאפשר, משלבים, מה אתם רוצים? בחורות, לוחמות, מה הבעיה? אם הן עומדות בסטנדרטים, תנו להם להילחם, מה הבעיה? שאלה אם הן עומדות בסטנדרטים. או שהצבא נעלם להוריד את הסטנדרטים כדי להגשים. עולה לדעתך. אז ג'וש, אני שם לך שאלה, רגע, שנייה. אגב, על זה אמירה אמר, שבסוף מכל הבלבולי מוח האלה, אנשים ימצאו את עצמם על החבל. ג'וש, שאלה טובה. אם בחורה עומדת בסטנדרטים... שלום, אני דוד, חקלאי מראש צורים. לפני 3 שבתות תפסתי יחד עם הילדים שלי גנבים בשטח דובדבנים שלי.
קראתי למשטרה, גנבים ניסו לברוח, אז הוצאתי קצת אוויר מהגלגל. אישה דחפה אותי, אז ניתקתי מגע. הגיעה המשטרה, לקחו אותם לתחנה, יום ראשון ניגשתי תלונה, הכל טוב ויפה. ואז הזמין אותי לחקירה ביום שישי, מה זה? חקירה באזהרה. למה? נלמד נזק במזיד לרכוש. שאלתי איזה נזק, אמרו לי הוצאת אוויר, אמרתי זה לא נזק, איזה רכוש, איזה... מה הסיפור? מה הייתי אמור לעשות? איך לעכב אותם? מותר לי לעכב אותם. הקצין הג'ינג'י משני פלאפלים אמר לי, אתה צריך לתפוס אותם. אמרתי, וואלה יופי, לתפוס אותם, לפתח את תגרה, סכינים, לא יודע מה. יפה. בסוף החקלאי עומד לבד, מתחת לעץ, ומיואש. לא נותנים פה לחקלאים לעבוד. עכשיו, זו טקטיקה, כי מי שמכיר, יש מאמר כזה גם של קלמן ליבסקינג על אירוע כזה דומה, שמי שזרקו עליהם אבנים, הם עמדו שם אחרי זה, הם נעצרו. זו טקטיקה של פושעים כאלה. הוא נחקר. כן, כן, הוא נחקר. אגב, שלא היו פה זה, הגנבים בכלל זה לא ערבים, זה יהודים, כן? זו טקטיקה שכל מי שמסתבך בזה ישר מגיש תלונה נגדית, המשטרה מפעילה טרור חקלאי נגד החקלאים, ככה הם עושים את זה, אין שיקול דעת. אני אגיד לכם, איפה הבעיה? הבעיה, המשטרה 90% מהמקרים לא עושה את העבודה שלה, ב-10% מהמקרים שעושה את העבודה שלה, 90% מהשופטים לא עושים את העבודה שלהם ושולחים את הגנבים ואת השודדים ואת האנשים שגובים פרוטקשן חזרה לרחובות באיזה כנס או ערבות או איזה משהו כזה וחוזרים לפשוע. המערכת פה מנותקת. בעיקר מערכת המשפט, בעיקר השופטים מנותקים. בטח. זאת ביקורת עניינית, ג'וש. ביקורת עניינית, ג'וש, תיקחו את זה לאישי, אני יודע שהכל... אין פה ערבים, ג'וש. הוא מדבר עניינית. אז אני אומר לך, במקרה הזה אני מסכים עם החברים מימין. אני אומר לך באופן הברור ביותר, המשטרה חייבת להגן על האנשים האלה. ומה מדהים פה? שיש מערכת שלמה של השתקה של המקרים האלה, גם בתוך המשטרה. מסווגים את התיקים הללו, פתאום לא כגניבה חקלאית, אלא כגניבה רגילה, כדי להוריד את המספרים. האנשים האלה הם מלח הארץ, בזכותם אנחנו פה, החקלאים האלה. למה השופטים משחררים את הגנבים האלה בעונשים מגוחכים? למה? כי הם מנותקים, ג'וש, כי הם מנותקים. השאלה היא למה לא מקבלים עונשים, ולא למה לא עוצרים, למה לא מקבלים עונשים מספיק מרתיעים, כדי שאנשים האלה לא יעברו? הפוליטיקאים, המחוקק עשה את העבודה שלו, קבע ענישה חמורה, והשופטים מקלים פעם אחרי פעם. מה הסיפור הזה? לפני 20 ומשהו שנים, עלינו המשפחה להר הזיתים לקבר, ושמענו פתאום אזעקה מהרכב שנשאר למטה. יש לי דוד עם אקדח, ירד רץ. זהו, ראה צעיר ערבי, פרץ את שני הרכבים, ולקח את הרדיו טייפ שהיה עוד. הוא צעק לו שיעצור, שמר בריכה כמובן, הוא פחד שיש לו סכין, וירה באוויר כדור באיום. הגיע כמובן ניידת, אחרי כמה דקות, והגנב עוד שמה. הם נתנו לו ללכת, לקחו את הדוד למעצר, לחקירה, כי הוא ירה באוויר. החוקר שואל אותו מה הסיפור, הוא אמר לו, ואז באותו יום בדיוק שחררו את יורם שקולניק, אם אתה זוכר זה, אז השופט אמר לו, טוב, אם אותו שחררו, אז קח את האקדח ולך הביתה. טוב, אנחנו היום מרבע לתשע עד רבע לעשר, ותכף רבע לעשר, אז יאללה, תקתק. כן, ארז. אין לי איזה משהו מיוחד להגיד, רק התרבות הדיון של השמאל, די חלק, תגיע לדבר עניינית. יש אין ספור טיעונים, הוכחות, ראיות, נימוקים, מאמרים, ספרים, אין ספור טענות מוכחות נגד מערכת המשפט, אין עליה איזונים ובלמים, פעם אחת שאיש שמאל יתייצב וייתן תשובה עניינית על הדברים האלה. אבל אין, מה לעשות. תשובה, ארז תדמור בדיוק רוצה. לארז תדמור נוח להשחיר את מערכת המשפט, נוח לו, למה? כי היום ראש הממשלה שלו, האיש שהוא עבד עבורו, האיש שהוא מעריץ, עומד למשפט בגין 3 כתבי אישום. אז הוא רוצה להשחיר את מערכת המשפט, כי הבוס שלו עומד עכשיו למשפט, והוא לא יגיע לבית המשפט העליון. זה הכל, לא באמת מעניין את הימין מערכת המשפט. קודם אני שואל את עצמי איך ג'וש ידע שעל זה ארז ידבר, אבל נקסט. אני רק אגיד שאני קורא קצת סקרים בארצות הברית, והתמונה לא טובה. טראמפ אוכל שם מכה רצינית, 14% פיגור. אבל בכל פעם שאני נהיה קצת פסימי, אני נזכר במנחה של התוכנית הזאת, ינון מגל, ובציוץ הראשון שלו, באותו יום נפלא, אני לא אשכח את זה בחיים, כל כך הרבה חטים מאושרים בטוויטר, לא יכול לחכות כבר. אני רוצה לדבר על הסיפור של השבוע האחרון עם נתניהו והמשכורת של נתניהו. העיסוק האובססיבי הזה בכמה שקלים, מי שראה את פתיחת אולפן שישי, היה בטוח שיש פה מישהו ששודד מיליונים מכספי הקופה הציבורית, ואז אפשר להציץ באתר של הממונה על השכר ולגלות שיש יותר מ-1,000 איש במדינת ישראל, במגזר הציבורי, שמקבלים שכר ברוטו של יותר מ-80,000 שקל לחודש. ואז אתה מקבל קצת פרופורציות, אתה אומר, יש 1,000 איש פלוס שמקבלים מהכיס שלנו יותר מכפול מראש הממשלה. קצת פרופורציות.
אוקיי, תודה רבה, אנחנו היינו הפטריוטים. תודה לארז תדמור, ליותם זמרי, לאבי גרינצייג, לג'וש בריינר. תודה רבה לכם שהייתם איתנו שם בבית. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו נהיה פה גם מחר, כנראה ברבע לתשע, לפי מה שאני מבין, יש פה איזו שעה. רבע לתשע. למה לא 20 ל... לא משנה. יאללה, שיהיה המשך ערב טוב, ביי.